לייבים פתוחים. מי שאומר לי לא, מהשקל. לא לעשות. סתם, בלי שבית. יאללה, התחלנו. לא, מתבייש אחי, מתבייש. לא יודע אחי, לא... מתוקה, אוי, כמה תקווה. מה זה הביז? למה אנחנו מתחילים עם אור סגור? הירח כאן ממול. לא רואים כלום. לא סתם, בטוב עשינו לעצמנו קליר שאמרנו את זה. תהיה צמוד אליי. חבר'ה. תקשיבו, הגזמתם עם החושך, כפרה עליכם, באמת הגזמתם עם החושך. רגע, מי אמר את זה? עודד, אמרת את זה? תנו לדבר למי ש... אתה קליר בשבילי, אחי. סבבה? אתה לא יכול לסמוך עליו, כי הוא שמע אותנו אומרים את זה קודם. נכון, אז ליאור, אבל אני ואתה באמת קליר אז. נכון. אני אגיד לך חבר'ה, משהו אמרתי. הדבר היחידי שראיתי זה אינדה עומד ואז נהיה לייטס, ואז הוא זז. הגופה הייתה כאילו, אולי באלקטריקל. שמת לב. איפה כל אחד? אוקיי. אני הייתי באלקטריקל עם או שהיית גל, אני בתוך ממש האדמין. נכנסתי איתו מההתחלה לאלקטריקל, והוא... כאילו לא ראיתי מי זה כי היה חשוך, אבל... היית איתו לבד? הייתי איתו לבד בהתחלה, ואז... איך ראית אותו? כאילו... נכנסתי איתו לאזור. חבר'ה, אוקיי. אי אפשר לשחק ככה, זה ממש קשה, לא רואים אבל כלום. זה כי אנחנו 12, שמישהו ילך אז נוריד את זה. פריזי סף. האימפוסטרים הם 2 מתוך רונן, דושי, אלבזון, מאפין, 2 מתוכם. מה, 2 מתוכם. רונן, מי עוד? דושי? מי עוד? רונן, דושי, אלבזון, מאפין, הייתי עם דושי, זה 2 לא דושי. מתוכם. זה לא אני, אחי. איך אתה יודע? כי דושי היה איתי. זה לא אני. לא, אני רוצה לדעת מה זה, כי אני יודע שאני קרומית, אז אני רוצה לדעת למה הוא חושב. הייתי גם עם אינדה וגם עם רונן. כי כל השאר התלוננו על החושך וזה היה אמין. בסדר, אני מכבד את המיקרופון פשוט שאני זה. אני לא מדבר בזמן שהמשחק רץ. אז זה אלבזון ומאפין, חבר'ה, זה טים בולסטר. עזרתי לך כדות מכבי. פשוט תדעו שלא רואים כלום, אי אפשר לשחק, כאילו באמת פיזית לא רואים שום דבר. הגזמתם, צ'אט. מאפין, אתה יכול בבקשה במטותא ממך להצביע? אבל איזה תבין, עידן, אתה אומר שהם, כאילו, זה שהם תמיד ביחד. אחי, מה אתם מצביעים לי? מה יש לכם? אז עדיף שלא יראו כלום. מגיע לך אלבז. אתה נורמלים? עד עכשיו יש לייטס. אני לא רואה כלום, אני לא... די, חבר'ה, אתם לא יכולים להגיד את זה, אני בטעות אמרתי, אבל זה עושה לכם קליר. לא, באמת לא. יואו, אני לא רואה כלום. איזה אור, יאללה. איך כבר? לא, זה מצחיק, אבל כפרה עליכם. וואלה, פריזי אמר שזה... מי שרוצח גנגסטר אחו שרמוטה. אני הלכתי מאחורי רונן. זה רונן. זה לא אני, בחיי זה לא אני. תפסיקו, זה לא אני. לא היית מחמיא למישהו, לא היית מחמיא למישהו ככה. לא, אבל אני חושב בכל רע. נראה טוב, אחי, עושה הלבנת שיניים. לא, עכשיו רציני. מי, לא, שנייה, תנו לי לדבר כי אתם הורסים את זה. מי באמת הוא פסיכי, כאילו, באמת יולו. אני לא יולו, אני מאוד מחושב, די, אני מביא בדרך... העיפו את אלבזון! עודד, מי אתה רוצה? זה לא אלבזון, זה לא אלבזון. די אחי, הבן אדם... למי אתה מצביע? אני חזרת ברגל שלי אחי, אני בקושי רואה הבן אדם, איזה כיף ככה. למי הצבעתם? עשיתם סקיפ? עשיתי סקיפ. הסקיפ הכי מהיר שעשיתי. הצבעתם לי, אני קרומטי אוטיסטים! אתם ממש טומטמים! לא מי הצביע לרונן, what the fuck. הייתי קרומט, אבל בסדר. אמרנו עושים סקיפ, אני לא יודע מה עשיתם. כולם לא הצביעו לו, מה? אני הצבעתי לאלבזון. שבא אני אוכל תסביך, למה שיצביעו לי? לא רואה כלום. למה שיצביעו לי? הם לא ראו כלום ופשוט העיפו אותי סתם. זה כזה סרבי, אחי. טוב, להשתיק. כן, זה אני. וואלה, אני הולך לזיין אותם. עכשיו אני הולך להיות האימפוסטר הכי בן שרמוטה בעולם, וואו, אחי. זה עשה את ההבדל. לא, אתם הולכים לסבול עכשיו על זה שאהבתם אותי. גם כשאני לא משחק, אתם תראו מה זה סבל עכשיו. נסגר אח שלי. נסגר אח שלי. חדתי ביניכם. מי רצח לידינו? הלוואי שהוא רק 2. וואלה. אני ראיתי, אבל לא ראיתי מי רצח. אתם רואים? יש שרמוטות. אינדה את הקליר מבחינתי.
חבר'ה, יש לי דעה לגבי מי זה, אני לא מבין שאני אומר את זה, אבל אמיתי, לפי דעתי, זה סייקניק, כי כל המשחק, כי הוא אוהב אותי והוא חבר שלי והוא תמיד נצמד אליי, ועכשיו כל הראונד הזה הוא לא היה אפילו קרוב אליי. כן, הוא לא רואה כלום. אפילו קרוב אליי, לא ראיתי אותו. כן, אני לא רואה כלום, אחי, חיפשת גם במשחק. נונסטופ חי, כן, עידן. אחי, מה הולך פה? איך פתאום כולם אורי גלר שאני אימפוסטר, אחי? נכון, אתה מסכים שזה באלקטריק. נונסטופ מי עמד לידך? רגע. מאפין, אתה יכול אולי זה להגיד מה מאפין, קרה? אחי, נראה לי זה מאפין. איך זה אלקטריק? אני הייתי מה, באלקטריק. זה מאפין, אחי, זה מאפין, זה מאפין, זה מאפין. זה לא אני ניסיתי לעשות פרדיקט ללייטס, להדליק אותם ישר, אבל... ואז נונסטופ עבר לידי, ובדיוק עשיתי ריפורט וראיתי את הגופות. אבל זה לא ליאור, אחי. אבל הם היו מצביעים לי ככה או ככה, צ'אט, היה לי קילים מטורפים. שהם רצים בחושך והם לא רואים מי לאדם. כאילו היה לי קילים, באמת, זה נראה לכם מטורף מדי, אבל כשאתה רץ בחושך ואתה לא רואה כלום, אני יכול להגיד שאני ואני רואה כזה מהר, מהלייטס, וראיתי את סייקניק בא מצד ימין. אז אני לא יודע, זה לא נראה לי סייקניק, הוא היה בצד ימין. לא, הייתי לך... חבר'ה, בואו נריץ פה בואו, תקשיבו, בואו נריץ פה אם בואו. יש שתי מתים, זאת אומרת שרונן לא היה עם היחד דושי זה אתה, אחי. אני הייתי... לא הייתי. לא יודע, אתה מדבר מלא. אני לא חושב שזה דושי, כי דושי עלה שמאלה למעלה. וזה מאוד מעליב שהדחתם אותי. חבר'ה, למקרה שזה לא היה רונן, אנחנו לא יכולים להעיף אף אחד. דעתי עדיף להעיף, עידן. אסור לך. אי אפשר עכשיו לדעת אם זה רונן או לא, אני לא מבין, אי אפשר עכשיו לדעת אם זה רונן או לא. אסור לך. אני גם חשבתי שזה אלבזון, זה מה שאני אומר. רגע, אז תקשיבו. נראה לי... אולי זה מאפין סלף, אחי. אולי זה מאפין סלף. טוב, אז בואו נצביע עליהם. הוא מת. חבר'ה, אתם סתם מבזבזים זמן. מאפין, מצאת אותו בלייטס? כן, עם נונסטופ, גם הוא המצב. אוקיי, אז צריך לראות מי היה בלייטס. פשוט למה לא דיברנו על זה? ליאור, תשאר איתי, ליאור, תשאר איתי. את מי שהתנתי להצביע לסייק. הקיל על פריזי היה הזדמנות טובה, הוא לבד, אף אחד לא רואה. מה זה? מה זה? זהו, אני מת. יואו. אני עשיתי, תקשיבו רגע, אתם אוכלים את הראש, אי אפשר לשחק ככה. למה לא מדברים פשוט על מי היה בלייטס? זה לא כזה מסובך. אני הייתי בלייטס. אני זהו. אתה במאפין, איך זהו? אז אחד אני מכם. נונסטופ וגם סרבי שהיה שם אני חושב שזה סלף מאפין, אני אמרתי... הוא אמר קשה לדבר ואתם עושים... הלוואי שסייקניק ינצח צ'אט ואנחנו ננצח אותם את המניאקים האלה. אני לא מבין בזה. האם יש לנו הדרך לדעת אם זה היה רונן או לא? לא, אי אפשר, אי אפשר. אין דרך לדעת לא. מאפין, איפה בדיוק בלייטס מצאת אותו? באמצע... איזה קטע, גם רואים לי על המסך שהייתי קרומייט. אבל למה זה מראה לי אותו? שגם הוא יראה כמו אני הייתי קרומייט. בחדר של הלייט, לדעתי דיווחתם את זה אולי אחרי איזה 5 שניות. עכשיו, סייקניק שני... שנייה, סייקניק נכון, שני... הייתי איתך, עברתי שם. איפה באת אבל? באת משמאל? לא, מימין. באת מימין. אם סייקניק בא מימין, אני לא רואה איך זה היה סייקניק, אלא אם כאילו הוא היה מזמן. לא חושב שזה... אני חושב שזה סלף ריפורט, אחי. מאוד הגיוני לי. זה בדיוק! תפתרו את זה, מי בתוך הלייטס? האם אתה יכול להגן על מאפין או שאתה לא יודע מה הוא עשה? אני ראיתי רק שהוא היה מהצד השני של הגופה והשרים. תנו טיימאוט לגברת. אני אומר בוא נצביע. הזמין את אמא שלך. אז אם אתה מצביע, אתה מפסיד. מבין, אתה רגוע מדי. הוא לא מדבר ככה ברגיל. אני אצעק עליך. אני אומר לך מה זה, אני עומד עליי. הוא יותר רגוע. רגע, תיזהרו במאפין. רגוע מדי. תיזהרו במאפין, תיזהרו במאפין. תודה רבה. למה? איזה טרולרים, אלוהים. וואי, זה כנראה סייקניק. ודאי. למה סייקניק? איך סייקניק? וואי, מאפין, סליחה אם זה לא אתה, אחי. לא נעים, אחי, לא נעים. טוב, בוא נעיף עכשיו גם את מאפין. מאפין מת. סתם, בוא נעיף את סייקניק. או שבואו נשחק את המשחק. אני אגיד לכם מה. מה? העפנו 2, עכשיו, שמעו, לא נראה לי שלא פגענו באף אחד מהם. לא פגענו סבבה, אם זה אני וסייקניק, אז למה שאני אעשה אמרג'נסי עכשיו ולא ארצח אותך ועוד מישהו וננצח? כי אתה מנסה לעבוד על כולנו. נעיף עוד אחד, אחי. אני אומר בוא נעיף עוד אחד, כן? חבר'ה, רגע, אני אגיד לך משהו, אני זוכר... אני אמרתי לכם מראש שלדעתי זה סייקניק. אבל אמרתי לך פה הייתי כל הראונד, אחי. אמרת את זה אחרי 3 ראונדים, סייקניק די. אבל שסייקניק משקר מאוד טוב, שתדעו לכם. בראונד ראשון איתך כל הראונד, ובשני לא ראיתי כלום, אחי. דן, מה באת להגיד לי, אחי? באתי להגיד, שמע... אני לא מבין למה שהם יעשו אמרג'נסי גם, יואב. למה הם לא משחקים? אתה מנהל את המשחק, זה למה אני בלחץ עכשיו. לא, אז אני אגיד לך מה, פיזית לפי המשחק לא הייתי עושה אמרג'נסי. דושי, יאללה, קיבלת בואו, זה אח שלי. אני מצביע לך לראש הממשלה. תשארו ביחד. הלוואי שהצביעו דושי. הצבעתי לך, אחי, אבל לראש הממשלה, לא לשחק. תודה אחי, זה גרוע. אינדה?
דה מלכינו. סליחה, אני עושה, לא סליחה, קראתי הודעה, אני עושה סקיפ. סייקניק. למה? מה? אבל זה הוא מדבק. זה לא סייקניק, אימא'לה, מה אני רואה? זה לא היה סייקניק? סורי אחי. אריאל, למה שמתם לו? אחי, אני חושב שהם סנייפרים, צ'אט, למה שיצביעו לסייקניק? מי זה היה?